שלום, בדקות הקרובות נציג בפניכם את רשת החונכות החברתית של תוכנית קרב. רשת החונכות החברתית היא רשת הגנה לילדות ולילדים אשר נמצאים במצוקה, והיא נועדה כדי לשנות את נסיבות חייהם באופן דרמטי. לעתים רשת החונכות החברתית היא מצודת הגבול האחרונה אשר בה ילדות וילדים יכולים לזכות בשפה, באמפתיה, בתחושת ערך ולספר את הסיפור שלהם. ומהי הרשת החברתית ומה מקומה? אפשר לדמות את מערכת החינוך הבית ספרית עצמה לרשת. ברשת הזו יש ילדים אשר מרגישים נוח. הם מגיעים לבית הספר עם תחושה של ערך עצמי, לעתים תחושה של ערך עצמי גבוה. הם רוכשים מיומנויות, רוכשים חברים, ויוצאים מבית הספר כשפניהם אל החיים הטובים. אך זוהי רק תמונה חלקית. ישנם ילדים רבים אשר חוויית בית הספר שלהם שונה בתכלית. אלו ילדים אשר חווים הדרה חברתית, הם חווים בדידות, ניכור, השפלה, דחייה וכישלון. בסופו של דבר גם נושרים מבית הספר, לעתים באופן סמוי ולעתים בגלוי. במדינת הרווחה פרסו עבור ילדים אלו הנושרים רשת חדשה. הגיעו מורות יועצות, מורות טיפוליות, עובדים סוציאליים, פסיכולוגים, קציני ביקור סדיר, ופרסו רשת שחוריה צפופים יותר, זוהי רשת טיפולית. אך הרשת השנייה גם היא לא חפה מבעיות. הרבה מאוד ילדים חיים טוב בתוך המערכת הטיפולית, אבל הם חיים שם עם תחושה של כישלון, משום שהם נשרו מן המערכת הבית ספרית. והרשת החדשה סובלת מחוסר במשאבים, חוסר בכוח אדם, דעות קדומות, עודף בירוקרטיה, מחלוקות מקצועיות. ובנקודה זו נכנסת לפעולה הרשת החברתית. תפקידה של הרשת החברתית הוא לקלוט את הילדים שנשרו, לקלוט את הילדים שאינם נראים ולראות אותם, לעזור לרשתות האחרות לצופף את חוריהם, להגדיל ולהרחיב את גבולות ההכלה שלהם למצוקות של ילדים וילדות. תפקידה הוא להעניק לילדים ולילדות תחושה של ערך. וכעת נבחן את רשת החונכות החברתית מקרוב יותר. אני יכול להגיד שאני רואה ילדים ממש. אני מתעניין בשלומם, במצב שלהם, ואני מתכוון לזה. חיוך, שלום, זה עושה פלאים. גם בבית הספר וגם בשכונה. אני זמין, הם יכולים ליצור איתי קשר מתי שהם רוצים. אני מגיע, רואים אותי, אני נוכח אינטנסיבית בחיים שלהם. כשאני באה לשיחה, זה לא משנה אם זה עם האמא, עם הילדות בשכונה שלא רוצות לשחק איתה, עם האמא שעכשיו כועסת עליה כי לא עוזרת לה בבית, עם המורה, לא משנה עם מי. הנקודת מוצא היא תמיד איך אני מנהלת את השיחה באופן כזה שמשרת הכי טוב את האינטרס של אותה ילדה. וכאן גם החיבור של מה שאנחנו קוראים, השפה יוצרת מציאות. אני מציג את הילד כילד מקסים, הוא יודע לצייר, הוא חכם, הוא פיקח, הוא סקרן, ואז האחרים מתחילים לראות אותו ככה. זה מדהים. פתאום אתה רואה תפנית בחיי הילדים. כשאחרים מתחילים להסתכל עליו בצורה אחרת, על הילד, אתה רואה שיש שינוי. יש מישהי שמכירה אותי, היא מכירה אותי איך אני בבית ספר, והיא מכירה אותי איך אני בבית, והיא מכירה אותי איך אני בשכונה, ולפעמים מכירה כל מיני צדדים שלי שאולי אנשים אחרים לא מכירים, צדדים שאני בוחרת לספר לה, או שאני בוחרת שהיא תכיר אותי רק בצורה מסוימת, רק דרך דברים שאני מספרת לה, ואני יכולה להתייעץ, ואני יכולה לשתף, ואני יכולה לשמוע מה היא חושבת, ואני יכולה לבקש ליווי אם אני רוצה, שהיא תלך איתי לכל מיני מקומות שמלחיץ אותי ללכת אליהם, או תייצג אותי, או שתגיד לאנשים אחרים מה באמת אני רוצה. כי אני חושבת שאחד הדברים הכי קשים בקטע הזה של מצוקה או התמודדות עם מצוקה, זה באמת, זה המון בדידות. כשילד אומר משהו, מספר איזשהו סיפור, אני אומר לו מה אני חושב על הסיפור שלו. מה זה עשה לי?
אני עוזר לו לתרגם את הרגשות שלו. אני שואל אם הוא מדבר על בדידות, אם הוא מדבר על אכזבה, אם הוא מפחד. וזה משהו שמאוד מאוד עוזר, זה משהו שהוא משחרר איזושהי תקיעות, זה משהו חיוני, משהו שהוא משחרר ומאפשר באמת תנועה. מצוקה באה לידי ביטוי בדרכים שונות. הילדות או הנערות שהן מאוד מוחצנות, פרובוקטיביות, מיניות, אלימות, אם זה מילולית, אם זה פיזית, כאילו שם יותר קשה לראות שיש בתוך זה מצוקה. כי יש סביב זה המון כעס, המון רתיעה, המון שיפוט. באמת היה מורה אחד שממש אמר לי את זה בלי... שהוא אמר לי, זה ברור שהיא תהיה זונה, היא גם עכשיו התחילה כבר להתנהג כמו זונה, אז אני לא מבין כאילו מה... בשביל מה?